והפרויקט רץ כבר לא מעט זמן. ואנחנו בעצם מנגישים את ומשקיפים את תקציב המדינה לפי כל מיני חיתוכים וכן הלאה. יש לנו אנימציות מגניבות, וזה מה שהופך אותנו מגניבים. חוץ מזה, בגדול, אני לא אספר את כל הסיפור של הפרויקט, אבל הדברים שאנחנו עובדים עליהם כרגע זה גם התממשקות עם פטורים ממכרז. הכנסנו עכשיו גם חיפוש חופשי, אז מישהו רוצה לחפש משהו בתקציב המדינה, גופים שמקבלים כסף מהמדינה, מה שאתם רוצים, תגידו, רק תגידו, יש לנו את זה, נגיד. איילים. איילים, התיישבות, סטודנטים ויזמים. בואו ניכנס. ואז אנחנו, כמו שאתם יכולים לראות, הדף הזה עוד לא מוצב, אבל זה אחת המשימות. אבל הנה אנחנו יכולים לראות איך איילים קיבלה כסף מהחטיבה להתיישבות ופיתוח נגב גליל ושיתוף פעולה. נכנסים, אפשר לראות את התקנה, כל מיני מידע שהכנסנו פנימה, אלה דברים שיש להם גם היבטים בפרשיות שחיתות אלה ואחרות. הדברים שאנחנו הולכים לעשות בהאקתון, יש לנו כמה משימות שאנחנו הולכים לעבוד עליהן. דבר ראשון, שנייה, הנה מה ששלח לי. תתחיל. אנחנו רוצים לעשות, כמו נגיד, יש לנו משימות שהן גם פרונט-אנד, גם פייתון, למי שמתעניין, גם ניתוח מידע, למי שלא יודע לא פייתון ולא פרונט-אנד, אבל כן יודע נגיד לחשוב. למה? לא, למה? לא כולם. יש אנשים של פרונט-אנד, זה אפליה. יש אנשים של פרונט-אנד, כאילו זה לא בקטע של לחשוב, כאילו זה לא... בקיצור, בפרונט-אנד אנחנו רוצים, יש לנו גם דף בית חדש, אנחנו רוצים לצאת לעשות עיצוב מחדש, בצורה שזה יכיל לא רק את הברורות, אלא גם מתייחס לנושא בעצם הרכש ופטור ממכרז, ולאן הולך הכסף, למי הולך הכסף, וגם נושא שהכנסות המדינה שיכנס בעתיד. וגם בעצם דף חיפוש שיאפשר בעצם לעשות חיפוש יותר טוב על גבי בסיס הנתונים העצום שצברנו, שאין שני לו בארץ, ואני כולל בתוך זה גם את מערכות המידע של האוצר. זה מה ששמענו מהאוצר. כן, הם בעצם אומרים. אז זה כאילו בצד הפרונט-אנד. יש נושא של ניתוח נתונים שזה, יש לנו הרבה מאוד דאטה של התקשרויות, של פטור ממכרז, של תמיכות. ויש לנו מערכת ניתוח מידע מדהימה שאפשר בעצם להתחיל לחפש לפנים דברים, גם לצורך העניין לסמן התקשרויות שהן חשודות בשחיתות, או כל דבר אחר, תסתכלו על המידע ותנסו לחפש שם דברים מעניינים. בצד של הפייתון הזה אנחנו בעצם רוצים לשאוב הרבה מאוד מאגרי מידע שיש למדינה והם לא עשו מאמץ לתת לנו אותם. אז מי שיודע פייתון אז שידבר איתי, ואני אסביר עוד מה אנחנו רוצים לעשות. מה שכחתי? אז היה לנו דף חיפוש פלוס אוטו-סג'סט, כל העניינים של החיפוש שעכשיו זה עובד, עכשיו צריך לראות שזה יעבוד בצורה נוחה. גירוד מידע על ישויות זה מה שהוא דיבר על פייתון. פיתוח הלנדינג פייג', שיש הרבה שינויים שאנחנו רוצים לעשות פה, להכניס פה עוד היבטים של המידע החדש שהכנסנו, זה כבר מאופיין, צריך קצת לעצב את זה והרבה לפתח את זה. אפיון של השבוע בתקציב, יש לנו בעצם, השבוע בתקציב זה סוג של ניוזלטר שאנחנו שולחים באופן אוטומטי לקראת שינויים עתידיים שוועדת הכספים רוצה להעביר, אז זה תוצאה של מאבק די ארוך שהיינו מעורבים בו. זה וגם לצורך העניין פטור מכרז חדש, תמיכה שפתאום גדלה, בעצם הכל ייכנס לשבוע בתקציב והעיתונאים יהיה לנו מאוד טוב לקראת... התקציב בעצם משתנה כל הזמן, הוא נקבע פעם בשנה או פעם בשנתיים, הוא משתנה כל הזמן, וזה גם נורא, וזה גם הזדמנות, כי זו הזדמנות להפוך את הנושאים של התקציב למשהו שמדברים עליו כל הזמן ולא פעם בשנה. אז אותו מייל הזה הוא חשוב, אז אם אתם רוצים לאפיין אותו וזה הרקע שלכם, אז גם יש לנו מקום בשבילכם. יש לנו אפיונים קודמים, אבל הם שווה לכם לקום עוד פעם.
הכנסת תפקידים חדשים, יש לנו ממשלה חדשה, כנסת חדשה, אנחנו מציגים את, את התפקידים האלה פה נגיד, ו... אנחנו מציגים את הדברים האלה לצד הטיימליין, ואנחנו צריכים להכניס את התפקידים האלה לדאטאבייס שלנו, אז זה מסיבת תוכן פשוטה. מחקר על השקעות, זה... איפה נראה? שבי, איפה? אני כאן. שבי פה. אתה רוצה לספר על מה שדיברנו על מהעיתון שהתחקיר שלו? יש לנו שאלות שמגיעות מעיתונאים, שביקשו שנעזור להם לחפש מידע, אז אם יש אנשים שרוצים פשוט לבוא ולעזור ולחקור את הדאטה בייס ולהציג נתונים, אז יש כמה שאלות שווה להציג לגמרי שאלה עכשיו. ויש כל מיני שינויים שאנחנו רוצים לעשות ברמת הפרונטנד, מבחינת הניווט של הפרוט. מה הפרוט? קופי סקריפט, D3. Backbone, JavaScript, HTML. זהו, יש עוד דברים אבל... אלה תפקידים, סליחה, אני מראה לכם עכשיו. שר גם רוצה להגיד כמה מילים. זה שר, הוא מעולה. אני מרגיש שאני צריך לפתוח בהתנצלות, כי אני לא...